אתם לא שובבים. אין... כן, הבא. בבקשה. זה לא בשבילם הוא אומר, הוא אומר, עושים את זה שזקות הדור. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. יתרו לא היה שומר תורה ומצוות במונחים שלנו, במושגים שלנו, אבל הוא היה אדם עם מידות טובות. ידוע שהתורה הקדושה, זכרי מצוות, התורה הקדושה לא מצווה אותנו על מידות. למה? כתבו רבותינו שהמידות הן היסודות לקבלת התורה. מה הכוונה? יבוא אדם לקנות בית. הוא בא לקנות בית, שואלים אותו, מה אתה רוצה? זה מפרט טכני? יש פה בניין חדש. אז הוא מסתכל על הכל, אומר לקבלן, תראה, הכל נראה יפה מאוד, אני גם יכול לעמוד בתשלומים, אבל דבר אחד לא הראית לי. אמר לו, מה? אמר לו, איפה היסודות? אמר לו, אי אפשר להראות לך את היסודות, היסודות זה עמוק, עמוק, עמוק בתוך האדמה. לא, אם אני לא רואה את היסודות, אני לא נכנס לגור פה. מה, אני אכנס לבית בלי יסודות? אמר לו, אדוני, אם לא היה יסודות, הבניין לא היה עומד. אי אפשר להראות לך את היסודות. כשאנחנו מגיעים לפרשת יתרו, לקבלת התורה בעזרת השם, שנקרא בשבת קודש, זה אחרי שאנחנו הכשרנו את עצמנו לקבלת התורה במידות טובות. אדם שחלילה וחס אומר תורה, הוגה בתורה, או שיש לו צורה של אדם שומר תורה ומצוות, ופתאום כשהתגלעה איזה מחלוקת, קרה איזה דבר, פתאום ויפתח השם את פי האתון. איזה דיבורים, איזה כינויים. מה מסתכלים כולם אומרים? זה נקרא דתי. זה נקרא בן תורה. יכול להיות בן תורה. מה זה תורה? שור. יכול להיות בן תורה, אבל בן תורה לא. למה? כי הם מבינים שהאדם שעוסק בתורה, מידותיו מתאימות לתורה. הלאה ואחי, מה אומרים עליו? נזם זהב באף חזיר. אישה יפה ושרת טעם. יש לך אולי תורה, אבל התורה הזאת היא... אז יש אור בתורה שיכול לגרום לאדם לחזור. זה נקרא מאור שבא מחזירה למוטב. אבל בזמן הזה הם צריכים להיזהר, לשים שלט בכניסה לבית מדרש או לבית שלהם, סכנה, כאן בונים, לא להיפגש עם הציבור. למה בינתיים? יכולים לעשות חילול השם. יגידו, זה נראה צדיק, מי שיראה אותך רבי אליהו עם כל הזקן שלך, וואי וואי, יגיד, זה צדיק יסוד עולם, יכול להיות שזה אמת. אבל עכשיו מישהו חס ושלום, לא יבוא ולא יהיה, יחעיס את כתר. ולא כתוב שאדם לא כועס, כתוב שאדם לא כועס. המשנה אומרת, קשה לכעוס ונוח לרצות חסיד. איך הוא חסיד אם הוא כועס? משמע שמי שלא כועס בכלל זה מת. אין דבר כזה לא כועס, מה זה? כמו שיגידו רבי אליהו, זוג לא רב, יש דבר כזה זוג לא רבים ביניהם? אולי גרושים. בבקשה, גם לא יהיה, שמעת? גם הגרושים רבים. גם הגרושים רבים. תראה מה הוא אומר. אז כל הזוגות מתווכחים. הלך. יופי. לא, למה ככה אתה אומר? יש יחידי סגולה. יש. הרמב״ם כותב, אין מריבה בביתו של תלמיד חכם. תלמידי חכמים יש. אני דיברתי עלינו, אנשים הפשוטים, לרוב יש מחלוקות. מה נעשה? החוכמה, לא שלא יהיה מחלוקות בבית, איך אתה מצליח מהר מאוד לגרום למחלוקת לשקוע? שקעש. אנחנו זכינו לקבלת התורה בזכות ביחד שם ישראל כנגד הארמש, מה שכשהיה שלום ואחדות בינינו, קיבלנו תורה גם בתוך הבית, שיש שלום ואחדות בינינו, שכינה שורה.
היה רבי פנחס מקוריץ, עליו השלום, זכה להשגות גדולות מאוד בתורה, בקדושה, בחסידות, ברוח הקודש. פעם אחת הוא סיים את תפילת 18 שלו, והוא אמר בלשון יידיש, ככה שמעו אותו אומר, ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, תחזיר את המשרתת לבית. עכשיו התלמידים שלו גם ככה עוקבים אחרי כל תנועה שהרב עושה. כל דיבור שיוצא לו מהפה, יודעים שתומנים בחובן אותם מילים, דברים נפלאים. הם לא הבינו. הרב סיים את התפילה, נכנס לחדר, ריבושים פנים. שמעת מה הרב אמר? כן, אמר ריבונו של עולם, יהי רצון שתחזור המשרתת לבית. מה הבנת? הוא אומר, אני הבנתי שהוא מדבר ברמז. ישראל זה הגבירה, אבל עכשיו ישראל נמצאים בגלות, הם כמו משרתת, תחזיר אותם לבית לארץ ישראל. פשש, אתה מה הבנת? לא, אני הבנתי, השכינה הקדושה, היא נמצאת בחוץ, היא משרתת את העולם עד שהיא תחזור לבית המקדש. זה אומר בכל, וזה אומר בכל, ודברים הולכים ונהיים יותר רציניים, סודות נפלאים, אבל מה הרב התכוון באמת? חיכו עד מנחה. מנחה הרב יצא מהחדר, פנה אליו בכיר התלמידים, מחילה רבנו, תורה היא וללמוד אני צריך, אבל בכל שאל, הרב סיים תפילת עמידה הבוקר, אמר בלשון יידיש, ריבונו של עולם, מתחנן אליך שתחזור המשרתת לבית. שמענו טוב? אמרו כן. מה הסוד? הרב יגלה לנו, טבלנו כולנו היום. אמרו, אני אגיד לך, אתמול בלילה, שמעתי דין ודברים, באוקטבות שאני לא רגיל לשמוע בבית. יצאתי מהחדר, ראיתי שהרבנית היא חלושה, והמשרתת לא עשתה את רצונה במשהו מסוים. אז היא כעסה עליה. אז המשרתת נפגעה והלכה. אז אני קראתי לרבנית, אמרתי לה, למה ככה? ואני לא אמרתי לה ללכת, אבל את רואה שהיא נפגעה. כן, אבל היא יודעת שאני ביקשתי דלי מים, ובעלה הוא השואב מים, אמר לה, תראי, אם את רוצה לעשות פירוד ביני לבין השואב מים, אוי ואבוי. אי אפשר. יהודי צריך להיות כלול מכלל ישראל. עכשיו מה יהיה? אמרה, טוב, עכשיו אני חלשה, מחר אני אלך. לא, תלכי היום. אבל קשה לי ללכת עכשיו. טוב. אז אני ביקשתי מהשם, שתחזור המשרתת לבית. אני לא רוצה חס ושלום שיהיה פירוד בעם ישראל. ככה הוא דאג. אז התלמידים כשלעצמם מבינים, נכון, הרב ראוי לדבר גם בסודות ולהצפין רזי דרזים בתוך דברים שהם נראים פשוטים. אבל כאן יש פשט. מה הפשט? שהמשרתת תחזור לבית. למה? אני לא רוצה שהיא תיפגע. וכזה ראה וקדש. ככה יהודי חי. לראות איך אני יכול לנהוג כבוד בכל בריאה בעולם, ובפרט, בפרט ביהודים. האדם השלם, הוא יכול לנהוג כבוד גם כן בבריאה אחרת שהם לא יהודים, לא בני ברית. אבל אפילו האדם לא זכה לזה. כל יהודי, לזכות לכבד כל יהודי, זה מה שכתוב בפרשה שלנו בסופה. איפה זה כתוב? מי כבר ראה רשי על הפרשה? רשי על הפרשה, ראיתם? רשי כותב, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלר ותיכה עליו. מה רשי כותב? למה צריכים לעשות את המזבח, לעשות לו כבש, ככה, עלייה משופעת? אם נעשה מדרגות, אז מה יקרה? אז כשאנחנו נפסע פסיעה, נרחיב את הרגל כדי לעלות מדרגה, אז תגלר ותחלה, ולא תעלה במעלות הכוונה במדרגות על מזבחי, שלא תגלר ותחלה. כותב רשי הקדוש, כשאתה עולה בקבע, שאתה עולה עקב בצד הגודל, הפסיעות קטנות לא מתגלה הרבה. אבל המדרגות, אתה מרחיב את הפסיעה, אז קצת יש אפשרות שתגלה הערבה, זה לא כבוד. אוי, כותב רשי מוסר, עד שרשי כותב מוסר, איזה מתוק זה. אומר רשי הקדוש, ומה המדרגות הללו
הן דוממות ולא מקפידות על ביזיונן. פעם קרה שהלכנו על הרצפה, על הארץ, ופתאום שמענו קול שאומר, תפסיק לדרוך עליי, למה אתה דורך עליי, זה כואב לי. לא היה, זה דומם. כשמו כן הוא, דומם, דומם, לא מדבר. עכשיו אתה רוצה... או, אז עכשיו אתה רוצה מה לעשות? מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לשרת את השם? תגיד, אם אני רוצה לשרת את השם, אז מה? יהיה מותר לי לעבוד את המזבח בכל דרך. אני לא ציוויתי לשרת על המזבח, השם ציווה. השם, אתה רוצה שאני אעלה למזבח? כן, אני אעשה מדרגות. ולא, לא. כשאתה כהן יחידי אפילו, אף אחד לא רואה כלום מלמטה. אתה ובורא עולם. שמה תאמר, מותר לבזות דומם? כותב רש"י במקום, ומה המדרגות הללו שלא מקפידות על ביזיונן, אמרה התורה שלא תגלה הרוותיך עליו. חברך שהוא בצלם ודמות. אבל רש"י לא מסיים פה, הוא מוסיף עוד דבר. הוא מקפיד על ביזיונו. על אחת כמה וכמה שצריך להיזהר בכבודו. אתה שמעת את זה? זה חידוש גדול של רש"י. הוא אומר, לא מספיק שהחבר שלי בצלם ודמות, אלא שהוא מקפיד על ביזיונו גם, אני לא הבנתי את זה. מה לא מספיק שהוא בצלם אלוקים? אני חושב שרש"י אומר פה שיכול להיות אדם שיגיד, אני לא מקפיד. כמוכם, אתם צדיקים, קדושים, אתם לא מקפידים על כלום. אז אפילו מי שיבוא לפגוע בכם חלילה בידיים, זה לא משנה, תגיד, לא מקפיד. מחו לך, חיים טובים, הכל בסדר. אדם כזה יהיה מותר לפגוע בו? לא. לא מספיק שהוא בצלם ודמות. תדע לך שהוא מקפיד על ביזיונו. מה הכוונה? כל אדם יש לו נקודה מסוימת שנקראת נקודת החיים. נקודת החיים נקראת ברבותינו כבוד. כשאתה מוריד אותו מנקודת הכבוד הזו, אתה מבזה אותו, אתה נוטל ממנו את החיים. ואם הדברים הללו נכונים בכל יהודי, ואמרנו לפני כן אפילו בכל בריאה, הם נכונים גם בתוך הבית. אפילו שרבי אליהו אומר שקשה מאוד לשמור על שלום בית במשך 80 שנה רצוף, אתה אומר, אתה מגזים? הוא אומר, זה מה שהוא אומר, אדי. שבוע? מי יצליח שבוע שלם להחזיק מעמד? יומיים קשה. גם יומיים לא. טוב, לכן יש פה בשיעור אנשים, לא נמצאים... לא בבית, לא עושים בלגן. אם זה נכון בכל אדם, אז גם בתוך הבית. צריך להיזהר מאוד. מאוד. לא לצער את הגברת, וגם הגברת שלא תצער אותך. זה הכי הרבה. כן. כן. אולי זה אמת. עדיף אתה תגיד כן. ומה אתה תזכר שתגיד כן? כתוב בתהילים. כן, בקודש חזיתיך, לראות עוזך וכבודיך. אמר לי פעם, זקן אחד גדול, אמר לי, בוא רגע, בוא, לא משנה מה היא אומרת, תגיד כן. אמרתי לו, ואם טועה, אומר, מה אכפת לך? היא טועה, היא ביקשה ממך להדריך אותה, שהיא תשאל, תגיד לה לך. אמרה משהו, מספר את סיפור, אל תתקן אותה, תגיד לה כן. ומה תזכה? מי שבורח מן המחלוקת, ומי שמשרה שכינה בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך. הפסוק מתחיל בכן. אתה אמרת כן. למה? כדי לברוח עם מחלוקת. מה שאמרת כן. הוא אומר לי, וזה כלל גדול ושערותי ילבינו. ואני חי עם אישה בתוך הבית, אנשים 10 שנים למחזיקים מעמד. ואנחנו 60 שנה ביחד. טוב לנו. למה? הוא אומר, כי לא מחפשים לריב עכשיו, אני צודק, את צודקת, מושכים את החבל, אני לכאן והיא לכאן, זה נקרע.
אמרו, אמרה, בסדר. מה קרה? אז הרגענו ראש רבי אליהו ואמרנו לה, את צודקת. מה קרה? אסור לה להיות צודקת? נאמר, עכשיו נניח שאמרת לה שהיא לא צודקת, זה עזר לך? אמרת שהיא לא צודקת, זה עזר? לא יעזור, אז מה אתה רוצה? נו? אז אם ככה לא וככה לא, מה? ייתן לה, מה הבעיה? זה אשתו, הם ילדיו. אם יש לו, לבריאות. יש לו, אין לו, זה השאלה. יש לו, ייתן. זה הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו תורה, הוא ידע את מה שרבי אליהו אומר. לכן אמר, כה תאמר לבית יעקב, ותגיד לבני ישראל, כה תאמר לבית יעקב, אלו הנשים, אמירה רכה, ותגד לבני ישראל, אלו הגברים שיכולים לסבול מוסר דברים קשים כגידים. למה יקדים את הבנות? למה יקדים את הנשים? כי ידע שכשהבית מתנהל בצורה כזו שהאישה מסייעת לבעל, שהבית יהיה בית של תורה, השכינה שורה שם, הילדים יגדלו על מבועי החוכמה. כן, לסוסתי, אני אמרתי את זה לא מזמן. שבת האחרונה, אני אמרתי, שאלתי מישהו בשיעור. אמרתי לו, שמעתי שיש לכבודו יום נישואין. מזל טוב, אז אמרתי, תודה רבה רב. אז אמרתי לו, אם אתה היית אומר לי שתיכה לסוסתי בערבי פרוע, הייתה אומרת לך שזה מחמאה גדולה? את יפה כמו הסוס של פרוע. נו, מה רע בזה? שלמה המלך לא יודע מה אמר? היה חכם? נו, אז תגיד לה, מה הכוונה? מסייעת לו, סוס ורוכבו רמה בים. הרוכב, אני מבין למה אתה הורג אותו. הוא רדף אחרי היהודי. את הסוס למה אתה הורג? סייע. ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון את הטוב בידה, ותצא לכל אנשים אחריה, ותופים ובכלות, ותען להם מרים, שירו לאדוני, כי גאו, גאה, סוס ורוכבו רמה בים. זה מה שהיא אומרת, סוס ורוכבו. מכל השירה אין מה לומר. אומרת, זה מה שמעניין אותנו הבנות. שבזה שאנחנו מסייעות לבעלים ללמוד תורה, אנחנו מקבלות שכר שלם לעולם הבא. הינשא במיזכיין, במה נשים זוכות לעולם הבא? בעקרו יבניהו לבקנישתא ובמתונה גברי יודעתו עם ברבנן, ממתינות להם, שומרות את הזמן עד שהבעל יבוא. ואני חושב שתמיד אתה רואה את זה כדוגמאות חיות אצל גדולי ישראל. מרן רבנו עובדיה עליו השלום, כל הקדמה של ספר הוא כותב, גם הספר הזה מוקטר, מוגש, לעילוי נשמת אשתו, רבנית מרגלית בת זכייה, 50 שנה שטיפלה בי, ככה הוא כותב, שלי ושלכם שלה. אתה רואה כמה הוא מעריך את כל הטיפול שהיה לה, וזה לא נגמר בכמה אותיות בספר. זה אין סוף בעולם הבא. אישה שזכתה לשאת תלמיד חכם, אין קץ לסחרה. סיפר יהודי שהיה נוכח בשעת מעשה. הוא אומר, זה היה חודש אלול. חיכו לרב עובדיה בקריית שמונה. הוא, ולהבדיל בחיים לחיים הרב אלבז, ומתקשרים, למה הרב לא מגיע? יש פה 1,500 איש. אז הוא תראו, הרב לא מרגיש כל כך טוב, הרבנית לא מסכימה לו לצאת. אז הגיעו לשם לבית. באו לרב, הוא קם מהכיסא, הלך אליה. שואל אותה, מה את אומרת? את מסכימה לי שאני אלך? אומרת לו, אתה מרגיש לא טוב. אמר לה, מחכים 1,500 יהודים, עכשיו זה הזמן, אלול, לחזק אותם, פני יום הדין. אמר לה, אני רוצה ללכת. אני בשבילי זה קשה כמו מוות לעזוב את הספר. אבל אני מבין שצריכים, אז אני מוסר נפש. אמר, טוב, טוב, תלך. אמר, לא, מה פתאום טוב, תלך. מי שאת מברכת אותי ואת דואגת, אני לא מוכן. לא, באמת, תלך, רק תיקח את המעיל הזה ותשים את הצעיף הזה ותיקח זה ושים טישו בכיס שלך. ועד שלא הוריד את הראש, אמר, תברכי אותי, שאת מסכימה שאני אלך ואשוב, רק אחרי זה הרב הלך. אבל כתוב, לא ישמע בכל אשתו
זה לא דברי תורה. איזה דברי תורה זה? לא אמרה לו אל תלמד. שב תלמד. זה ביטול תורה זה. כן, לעשות שיחת... אתה יודע שרבי פרידא שלמד 400 פעם, ואחרי זה התלמיד לא הבין, פעם אחת היה נכון? שואלים רבותינו, מי יתיר לרבי פרידא עוד פעם לחזור לו 400 פעם? זה ביטול תורה באיכות! מישהו יתיר? למה אתה חושב ביטול תורה של רבנו עובדיה, ידענו כמונו? אצלו דנים בדקויות על עיון שהוא צריך ללמוד. שהוא צריך לקום עכשיו וללכת, לתת שיעור, איזה שיעור הוא ייתן? כמה חיזוקים? בזמן הזה הוא יכול לשבת, לכתוב תשובות בהלכה, להתיר עגונה, יכול לעשות דברים נפלאים. אז בזמן הזה, לא חבל? לא חבל? אבל הרב ידע שהדאגה הזאת היא דאגה אמיתית. וכשאדם חי בתוך הבית בצורה נכונה, הוא יודע שכינה שרויה במעשה ידיו. ככה הקדוש ברוך הוא ביקש. הקדוש ברוך הוא ביקש, רבי עקיבא לימד אותנו, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. הלאה, ואחי יש אוכלתן. מה צריך לעשות? מי שיודע שיש אוכלת שם, מה יעשה? ילמד תורה בלילה. כתוב כל בית שנשמעים בו דברי תורה בלילה, הוא לא יסבול מאותה אש שאוכלת את מי שלא עושה את זה. לא יסבול. איזה אש? אש של מחלוקת. אש של חולי, שנקרא קדחת וחום, וכן הלאה. מה שיכול. יותר טוב לימוד תורה של השמורת. לא יכול מאיזו סיבה שהיא. חלוש, מבוגר, מרגיש לא טוב, או לא מסתדר לו עם השעות אחרי זה של היום, שלימד בתחילת הלילה. העיקר שכל לילה יישמע בבית שלו דברי תורה. זה שהוא לא לשיעור זה טוב מאוד, אבל זה לא בבית שלו. צריך שבבית שלו הקירות יספגו תורה. ואז גם כשהוא יוצא עם פולטות חזרת התורה, משרות אווירה טובה בתוך הבית. אם השיעור הזה יכול להוציא אותי ידי חובה, זה בסדר. יכול? עכשיו שמתי, נניח, מגילת אסתר בדיסק. לא, באותו זמן של החיוב. לא יצא ידי חובה. אז זה פחות במעלה. זה טוב שהאדם ישמע דברי תורה בכלל. אבל יותר טוב שיוציא בפיו, תוציא, תגיד, ממתי קורין את שמע בערבין, משעה שהכהנים נכנסים לאכול, ככה. אה? מה הוא אומר? זה פריצת דיסק, כן, בדיוק. לא לפרוץ את זה עם הדיסק עכשיו, לא לפרוץ. אמת. זה מצוין, זה נקרא רב פרטי. כל הזמן אתה יכול לחזור על מה שלא הבנת. זה מצוין. זה טוב מאוד, הרב. אני אתן לך דוגמה, אדם עכשיו מתקלח, חוץ מהכבוד. הוא יכול לקרוא משניות תוך כדי? בעל פה. גורס משניות בעל פה. לא. והלכות? לא. פסוקים? כלום? יופי. לשמוע שיעור תורה? יכול. מקלחת. הוא נמצא במקלחת, אין שירותים. רבנו עובדיה כותב? שיכול. אצל דוד המלך כתוב משהו אחר. דוד המלך למנצח על השמינית, אומרת הגמרא, כיוון שנכנס דוד לבית המרחץ. נכון? אמר רואי לי שאני ארון עצמות. כיוון שנזכר במילה של בשרו, מה זה נזכר? מה זה? מלמד שני דברים. אחד, שהוא לא יסתכל לכיוון הברית קודש. הוא רק נזכר. לא הוריד. אפילו שהוא מתרחץ, לא הוריד את הראש. דבר השני, העביר את כל המצוות שיש. לראות מה אפשר כן לעשות. נזכר במילה, הכוונה, יש פה מצוות מילה. משמע שאם זה עובר בראש, בלי שהוצאתי בפה, יהיה מותר. ולכן, זה מצוין. לשמוע, פעם זה היה קלטות, אחרי זה דיסקים, היום זה דיסק עומקי. אחד חוץ מהכבוד. יושב עכשיו, פתח ספר. תרגיל את העיניים, שיסתכלו על האותיות הקדושות.
לקרוא משהו, מצוין, גם זה וגם זה. ולכן צריך האדם להיזהר מאוד אם הוא רוצה שבבית שלו תשרה שכינה. הכלל בזה תורה, מרבה תורה, מרבה חיים. ואם רבי אליהו אמר והוא צודק, בית שיש בו מחלוקות כל הזמן, אין שם חיים. אי אפשר לחיות ככה. הלשון של רבותינו, אין אדם דר בכפיפה אחת עם נחש. זה לא משנה אם הבעל נחש או האישה נחש. מי שמקיש הוא נחש. אי אפשר לחיות. אי אפשר לחיות ככה. אתה רוצה חיים, הרבה תורה, הרבה חיים. והקדוש ברוך הוא מקפיד על ביזיון של כל אחד. קדוש ברוך הוא לא הסכים לתת תורה שאנחנו נהיה יחידה אחת כולנו. אין שבט ראובן, שמעון, לוי, יהודה, לא יורדים אחד על השני. מכבדים אחד את השני. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד. בלב אחד, אמר הקדוש ברוך הוא אלי שעה אגונו מזו לתת תורה לבניי. היה, לא היום בדור שלנו, כ-500 שנה אחורה, היה דור שפה בארץ ישראל מכירים את הדור הזה כדורו של הבית יוסף, רבנו הארי, אלשיך הקדוש, רבי אלעזר הזכרי, הרמק וכן הלאה. אבל גם באשכנז היה דור שקמו בו ענקי רוח. מאותם ענקי רוח שקמו מעלה מעלה בזמן דורו של מרן הבית יוסף, זה הרמה, רבנו משה איסרליש, מי שחיבר את המפה השולחן ערוך. הבית חדש, רבנו יואל סירקיש, שזכה להשיא את ביתו לתז. התז ראשי תיבות, תורי זהב, מי זה? מי זה? שמו הפרטי, רבי דוד. רבי דוד הלוי סגל, הוא היה גאון עצום, גאון עצום. היה רב, קהילה, והיו באים אליו, רואים את גדולתו, קדושתו, היה עצום התורי זהב. ופעם בכמה זמן, היה הולך לבקר את חמיב. בעירו של חמיב, הבח, היה בעל מגלי עמוקות. הרב נתן נטע שפירה. הוא לא היה רב העיר, אבל הוא היה אחראי על כל השחיטה של הבהמות. היו באים אליו, אם הוא אומר, טרף, טרף. מרים לו את הסכינים, על פיו יבואו ועל פיו יצאו. זה הרב נתן נטע שפירה. היה כבוד גדול שורר בינו לבין רב העיר, רבי יואל סירקיש, הבח שהוא גם כן היה ראש ישיבה. העמיד תלמידים רבים. ופעם אחת הגיע חתנו התורי זהב, הגיע לבקר. כל העיר יצאו לקראתו. כולם יצאו לקבל את פניו, צדיק בא לעיר. מיד התאספו כולם בבית המדרש, בית המדרש מלא מפה לפה, והתורי זהב מסתכל לכל הכיוונים, מסתכל, לא הבינו מה קרה. טוב, אחרי שנגמרה הדרשה, כולם נגשים עליו, חזק וברוך, חזק וברוך, יש לך כוח, יש לך כוח. חוץ מאחד, מגלי עמוקות לא ניגש אליו. הולך התורי זהב למקום של מגלי עמוקות, מגלי עמוקות שם את הסידור על הפנים, מתפלל. לא התייחס אליו. אז הוא התפלה, לא בא להגיד לי שלום, החרשתי, לומד תורה, לא יצא. אחרי הדרשה חזק וברוך, שום דבר, עברתי לידו, גם לא אומר לי שלום. הלך לחמיב, שואל אותו, יש משהו שקורה עם בעל מגלי עמוקות? אולי קרה לו משהו? אולי הוא חולה, אולי לא מרגיש טוב, לא ראה, לא שמע? אבל לא, הכל בסדר איתו. חילה אבא, קורא לו אבא, זה חמיב. מתי פעם אחרונה ישבת איתו? הכל בסדר איתו, אבל לא 100%. הבוקר דנו בכמה דברים. אמר, טוב, אולי אני לא שמתי לב. שבת, העלו אותו לתורה. יורד מהתורה, כולם ניגשים, ישר כוח, ישר כוח, חזק וברוך, חוץ באחד, מגלי עמוקות לא ניגש. כאן כבר הוא לא יכול לסבול את זה. למה ככה?
ניגש לחמי, ואמר לו, אני שאלתי אותך על מגלי עמוקות. הוא אומר, הוא לא אמר לי אתמול בלילה, שבת שלום, לא אמר. לקבל את פניי במהלך השבוע, לא בא. אני כבר שלושה שבועות פה. ולמה הוא לא אומר שלום? קרה משהו? אמר שום דבר? כלום. לא יכול להיות, לא שמת לב. אני מכיר אותו, אני מכיר אותו, יש לו מידות. אין דבר כזה. אמר לו, טוב, אני לא אומר שום דבר. נראה שבת הבאה. מהלך השבוע, הוא במקומו, הגיע השבת, העלו אותו שליש, במקום רב העיר, העלו את הטור הזהב. מעלה. נגמר, הבח מסתכל, הוא רואה שבאמת מגלי עמוקות לא ניגש אליו, וגם הוא שניגש אליו, הוא מסובב את עצמו. זה חרה לו. למה? אתה רואה מקום שמושתת על קדושה, על טהרה, על נחת, על אהבת ישראל, לתת מקום ליצר הרע להיכנס בפירוד, זה אסון. אתה אז ניגש אליו, אמר לו, כבודו ראה, אמר, הייתי, היום אני מטפל בזה. מוצאי שבת, אנחנו נכנס את כל הבית דין ונראה מה עושים, שבעת דובי העיר. טוב. מוצאי שבת, ישבו שבעת דובי העיר, קראו להם, הרב קורא לכם. באו, ישבו גם הדיינים, אמר להם, הבח, כך וכך, חודש ימים חתני פה. והוא אומר שמתעלם מנו בעל מגלי עמוקות, יש בזה פגיעה בתלמיד חכם. אסור לשתוק. הקדוש ברוך הוא ויתר על כבודו, אבל לא על כבודו של תלמיד חכם. ירבעם מקטיר לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא אומר לו כלום. שלח את ידו לגבי עידו הנביא, וטיבה שידו. למה אומר רבי שמעון, השם מקנה על כבודם של תלמידי חכמים יותר? יש הלכה בשולחן ערוך שמי שמבזה תלמיד חכם, צריך נידוי וליטר זהב לשלם. אז אנחנו נעשה לו עכשיו נידוי. ישבו לכתוב עכשיו נידוי. באותה שעה מגלי עמוקות בבית שלו, סעודה שלישית, רעבה דרעבין, עושה עליית נשמה בהתפשטות הגשמיות, רואה שם מראות אלוקיים, שומע רזין, סתרי תורה, פתאום באה אליו נשמה אחת ואומרת לו, אמרו לי לומר לכבודו שאם לא ירד מהר לעצור אותם שם בבית רב העיר, השם של כבודו כתוב שיעשו לו נידוי, 30 יום תפילתו לא תעלה, לא משנה אם אתה השם או לא. מיד הוא יורד חזרה, מים אחרונים, ברכת המזון, הוא אומר, הרב, רגע, בדרך כלל שירים, דברת הוא אומר לו עכשיו, מהר. סיים, תחיל תפילת ערבית, תתפלל להשם, תזמן לי דרך איך לעצור אותם שמה שלא יעשו את הנידוי. פתאום נפתח את הדלת, הגיע מישהו ששחט בהמה, רבנו יפסוק לי בבהמה, מה, אני יפסוק לך בתנאי. איזה תנאים, הרב לא לוקח כסף, לא עושה תנאים, מה קרה היום? אמר, תרוץ מהר לבית של רב העיר, אומר, בשמחה, מה צריך לעשות? אמר, יש לו דף לידו, תחטוף לו את הדף, ותביא לי אותו לפה. אמר, מה, אני אחטוף לי רב העיר? אמר, אתה לא רוצה, תשאיר את הבהמה פה. לא, לא, זה הרבה כסף. אמר לו, אז תרוץ מהר, תעשה. רץ מהר, הם יושבים, הכנס, רואה אותם, כולם יושבים, זקנים שלהם ארוכים, צדיקים, מכיר אותם. הוא ניגש, לא יודע מה לעשות, אמרו, כי מה אתה רוצה? אמר, רגע, רגע, ניגש לשולחן, חטף את זה בך, בוא אלה, מה אתה עושה? ברח. אלה ראו ככה, משך את הדף, התפזר הדיו על כל השולחן, אמרו, טוב, מחר אנחנו נדון בזה, תבואו מחר, עכשיו חלס, נהיה מאוחר. בעליו הוא לוקח, לקח את זה בגלי עמוקות, כיפל, שם בצד, הסתכל על הבהמה, פסק, אמר לו להתראות. טוב, מחורת בבוקר, נגמר תפילת שחרית, בעל מגלי עמוקות, ניגש לטורי זהב. אמר לו, שלום עליכם. היה טורי זהב, הזיז את הראש. אז המגלי עמוקות הלך לאיפה שהזיז את הראש, אמר לו, שלום עליכם. אמר לו, שלום עליכם. הזיזתי את הראש, כמו שכבודו עשה לי. אז הוא אומר לו, אל תקפיד עליי. אבל למה שלא יקפיד? לומדים ממך אנשים שמותר ככה להתנהג, תמיד חכם, אני תכף חוזר לבית שלי. מחר מחרתיים יבזו פה את רב העיר, את רב הקהילה, את רב בית כנסת, מה אתה חושב? אבל לא רק כבודו ישמע, אחרי זה מה שיחליט אני מוכן. אני מתנצל מראש. דבר. אמר כבודו לפני חודש הגיע, כשהוא יצא מהעיר שלו, איזה כבוד כיבדו אותו. יצאו מאות אנשים וליוו. אמת? אמר לו כן. אמר לו, כבודו עלה למרכבה, יש לו שם קרקרה מהודרת,
רצה אישה אחת עם איזה עוף, צורקת, הרב, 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 הרב. היא אלמנה. עד שהיא השיגה את העוף הזה, פרוטה לפורטה בקושי היה לה. אבל נפל שם איזה ספק. אז היא רצתה שאלה, אבל אתה לא שמעת, כי שרו לך שירים גדולים. אתה לא אשם, אבל מן השמיים מדקדקים הצדיקים כחוט השערה שנאמר, וסביביו נסערה מאוד. היא חזרה לבית שלה דמעתה על לחיה, זרקה את העוף, כי אין לה רב שתשאל אותו כי כבודו לא היה, והיא לא סומכת על אף אחד. נפסק מן השמיים 30 יום נידוי. אסור להגיד לכבודו שלום. אז מי שלא יודע חייב לגשת להגיד לך שלום. אבל אני יודע, אז היה אסור לי להגיד לך שלום. היום נגמרו 30 יום בבוקר, מקצת היום ככולו, באתי אמרתי לכבודו שלום עליכם. שמע את זה, אתה אז התחלחל. אמר לו, מי זו האישה הזו? אמר, כבודו יבוא לעיר, יוציא כרוז. מי שבא חודש האחרון נשאול לגבי עוף, שיבוא אליי. תיתן לה דמי העוף ותפייס אותה. תאמר לה שלא שמעת. תוודא שהיא אלמנה, שזו אותה אישה. ואין לך שום עוון. מיד הטס אמר לו, תודה רבה שאמרת לי. הוא כועס עליי שלא אמרתי לך שלום? מה פתאום? מחול, מותר, שרוי, הכל בסדר. ואתה תחליט אם אתה רוצה לפרסם את הסיפור או לא. והוא הלך וסיפר את זה לחמיו. אמר לו, סתם חשדתי. אמר לו, אמרתי לך, מגלי עמוקות, הוא עם מידות אצילות, לפני תורה, יש לו דרך ארץ ומידות. אבל זה לא הלימוד, מגלי עמוקות. אמר לו, מה הלימוד חמי? אמר לו, הלימוד כמה בשמיים חשוב כל יהודי, כל יהודיה כמה חשובה. אתה יכול להיות גדול הדור, אל תפגע ביהודי. אל תפגע. אבל באונס, נכון, אבל אתה צריך להיזהר. אז אם זה באונס ככה מקפידים, כמה אנחנו צריכים להיזהר, לא לפגוע בידיים. בכוונה תחילה. את כל מה שאמרתי לכם, ראשי כותב בשורה אחת בסוף הפרשה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, ומה המעלות הללו, זה דומה, הם לא מקפידות על בזיונן, ככה יחמיר התורה. תיזהר. על אחת כמה וכמה חברך שהוא בצלם ודמות. הוא מקפיד על בזיונו, כמה אתה צריך להיזהר לו לפגוע בו. הכנה לקראת שבת קודש, זמן מתן תורה בפרשיות, נכון שזה לא וב בסיוון. בפרשיות יש הערה בשבת הזאת לקבלת התורה. איך מקבלים את התורה? אם אנחנו נלמד עוד פסוקים או עוד משניות או עוד הלכות, זה טוב, אבל זה לא ההכנה. ההכנה האמיתית זה להיזהר בכבודו של כל יהודי, להיזהר בכבודה של כל יהודייה. בזה אנחנו הופכים את ויחן שם ישראל כנגד ההר לתורה לדורות, ואז אנחנו זוכים שהשם נותן לנו תורה. יהיה רצון שנזכה לאחדות מופלאה בכל העם, זכה לגאולה של ימי מהרה בימינו, אמן. התגדל והתקדש מרבה, בעל מדי ברר כהותה וימליך מלכותה ויצבח פוקנה ויקרב משיכה בחי יכון וביום לכל חיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלמי העלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל, שמי דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה וחמתה דאמרם בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידאון ועל כל תלמידי תלמידאון דאסקין בורייתא קדישתא די באתרה דין ודי בכל אתר ואתר יהיה לנו אולון ולכון חינה וחסדה ורחמה מקדם הרי שמיה והרב אמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמיו שזבה ורפואה וגאולה סליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו על כל עמו ישראל ואמרו אמן.